שם הריקוד מים שקטים חודרים עמוק, כתבה רותי בן אברהם, הלחין יורם צדוק, הכין את המוזיקה מה שמו מתי אברהם, אני מאוד מודה לו. הריקוד מתחיל, פנים לכיוון התנועה, ברגל ימין שני בני הזוג, החל ימין ושמאל, ימין. חילוף סיכול 3, 4. הבת עומדת מאחורי הבן, ידיים על המותניים, ויש לנו משקל, 1, 2, 3 ועולים, ואותו דבר ברגל שמאל. ברגל שמאל, החל 1 ו1 וחילוף סיכול 3, 4. הבן בא מאחורי הבת, ידיים על המותניים, משקל שמאלה 2, משקל ימינה 2, אגן 2, 3, 4. הבת עושה צעדת חילוף ומחליפה רגל. אל הבת, אל הבן, ויציאה, יהיה 1, 2, 3, 4, סיבוב, 2, 3, 4. ממשיכים הלאה, צ'צ'ה על כיוון מעגל, צעדת חילוף צד שני, לבד כל אחד, חוזרים אל הבת, 1, 2, 3, 4. הבן עושה 4 צעדים ברגל ימין, הבת עושה 4 צעדים ומוכנה ברגל ימין לכל הקטע הזה. ברגל ימין, החל ו1 נקודה, 1 נקודה, הולכים 2, 3, 4, משקל 2, משקל 2, 1, 2, 3 ושמאל, שמאל וחילוף סיכול 3, 4, משקל, משקל, אגן 2, 3, 4, אל הבת, אל הבן, יחד 1, 2, 3, 4, סיבוב 2, 3, 4, צעדת חילוף צד שני, לבד כל אחד, חוזרים אל הבת. בפעם השנייה יש לנו 1 ו2, בין רגל שמאל, בת רגל ימין, מוכנים לקטע הבא. קטע הבא, פנים אל פנים, עלייה על רגל שמאל, עלה, לאחור, לפנים וציר גב אל גב. אותו דבר צד שני, עלה, לאחור, סיכול וציר אל הבת, פנימה אל הבת, החוצה, 1, 2, 3, 4, הבן מעגל חיצוני, הבת מעגל פנימי, סיבוב 2, 3, 4, 4 צעדים רגילים, ועולים צד שני, עלה, לאחור, לפנים וציר, עלה, לאחור, לפנים וציר אל הבת, צעדת חילוף אל הבת, צעדת חילוף, 1, 2, 3, 4, סיבוב 2, צעדת חילוף הבן, והבת עושה 4 צעדים רגילים. ועכשיו סיום הריקוד, הבן לא עושה צעדת חילוף, עושה 4 צעדים רגילים, פתח וסקל, פתח, זה הסיום של הריקוד. הריקוד בפעם הראשונה, הבית הראשון נרקד פעמיים, בפעם השנייה נרקד רק פעם אחת, וישר לקטע השני. בכית הזה שנים אני אוספת ושומרת כמו פנינים, אתה נראה כל כך שלם, יודעת שאתה סוער, ועם נשימתך קלה בפנים אתה בוער, את הרוחות אשר נושבות בחדרים אני שומרת בידי כמו פרפרים. דרך החושך רואים את האור, דרך החום מרגישים את הקור, אם מקרוב אם מרחוק מים שקטים חודרים עמוק, דרך החושך רואים את האור, דרך החום מרגישים את הקור,
חודרים